שלום עורך דין אבשלום טל. שלום וברכה. איזה סיפור קיצוני, מה? כן, בהחלט, סיפור לא שגרתי. נכון. בחיי משפחה, ספר. בבית משפט למשפחה. זוג הורים שהחליטו לעשות מעשה בהחלט טוב, העניקו לביתם עם נישואיה דירת מגורים. הרבה הורים שיש להם יכולת כזה, עושים מעשים מסוג כזה. אבל הסיפור כאן הוא מתמקד בעניין קצת שהוא מעבר להענקת המתנה כביכול. לימים החותנת מתאהבת בחתן שלה. האימא של הילדה, התאהבה בחתן הצעיר שלה. כן, בחתן הצעיר שלה. היא לא מספרת לו על העניין הזה, היא שומרת את זה לעצמה, אבל היא לעתים תכופות מתחילה לבקר בבית בני הזוג, וגם מתחילה להשמיע ביקורת כלפי ביתה על כל מיני עניינים כאלה ואחרים שקשורים בחתן שלה, כמו למה החולצות שלו לא מגועצות, ולמה אין לו אוכל חם, וכל מיני דברים שאישה דואגת כזאת רצינית. היא מוסרת את המסר שהיא תטפל בו יותר טוב. משהו כזה. סיפור פמיניסטי במיוחד. ממש. הביקורים הפכו להיות יותר תכופים. זה סיפור אמיתי, האגדה. זה נשמע כמו... זה מקרה, זה לא סיפור, זה מקרה אמיתי. הנזל וגרטל זה כבר סיפור יותר סימפטי, נו. ואז הבחור אחר הפצרות נשבע בקסמיה ונופל ברשתה. יש לו אימא. ויש לו גם אימא וגם בעצם מאהבת. כן. זה אותו דבר אצלכם, אבל נדבר על זה פעם אחרת, כן? כן, אז זה בדיוק מה שקורה. מצב ממש מביך, כמובן לא נעים. הסיפור מתגלה. מהצד השני עומדת הבת, אבלה וחפוית ראש. עומד האבא, בעלה של אותה חותנת, החותן עצמו. אתה רוצה להביא אותנו למשמעויות המשפטיות של העניין של הדירה. כן, בהחלט. כי אנחנו היינו תולים אותה קודם כל, נכון? ואותו היינו תולים. אומר האבא, אני רוצה שתחזירו לי את הדירה. אני אתן לכם אותה כמתנת נישואים אמנם, שתגורו בה וכו' וכו'. אבל היות והיו התנהגויות מהסוג הזה, גם של האמא וגם של החתן, אני רוצה לקבל את הדירה חזרה. אומרת האישה, החותנת, זו שהתאהבה בחתן, אם אתם מחזירים את הדירה, חצי שלי. אומר החתן שגר בדירה, לי יש זכויות בדירה מכוח זה שאני גר בה וכו' וכו'. אומרת הילדה, גם לי יש זכויות חצי. ויש כאן איזושהי דירה במחלוקת. והעניין הוא מאוד פשוט. אבל הם נתנו להם מתנה, מה זאת אומרת? זהו, שהם לא הסדירו את זה כמתנה. אוקיי, לבני הזוג כאן, לבני הזוג, הנישואים הצעירים, יש כאן בעיה משפטית. משום שמתנה, סעיף 5 לחוק המתנה קובע במפורש, שמתנה נותנים בכתב. זו דרישה מהותית בחוק. שמתנה, הסכם מתנה, יערך בכתב. אם אתה רוצה לתת את מתנה, אתה הורה, אתה רוצה לעזור, גמרת בדעתך לתת את המתנה, תן אותה בשלמות, מתוך זה שהיא כבר לא שלך. הם נתנו את המתנה ולא הסדירו את העניין הזה. זאת אומרת, צריך ממש כמו הסכם שחותמים עליו, כמו חוזה בעצם. נכון, ויש לו גם כן נפקויות של מיסוי, זאת אומרת, צריך לשלם מס רכישה, אפילו שזה לבן משפחה, מס רכישה מופחת כמובן, אבל עדיין זה הליך מוסדר, רציני, שלא קרה במקרה הזה. שבסופו של דבר נרשם גם כן ברשם המקרקעין. רגע, אבל זהו, הדירה לא רשומה על שם שניהם בטאבו? לא, הדירה עדיין רשומה. רק נתנו, הבנתי. כן, הם רשומו. עכשיו, הורים שרוצים להימנע מתופעות כאלה, כי בשלב כזה או אחר, לצערי הרב, כולם מגיעים לגירושים, אז הם צריכים לעשות הסדרה. זה אתה אמרת. זה לא אני, זה הסטטיסטיקה. אמרת, כולם מגיעים לגירושים. הסטטיסטיקה. לא, יפה, אני... כן, וצריך להסדיר את זה פשוט. צריך לדאוג, לעשות הסכם שכירות עם בני הזוג, בשקל לשנה, לא צריך לקחת מהם כסף, אבל שהם יהיו ברי רשות. זאת אומרת, עכשיו אתה מלמד אותנו מה קורה כשאנשים רוצים לתת מתנה, או לא מתנה, לאפשר לילדים שלהם שכר. אם רוצים לעשות מתנה, גמרתם בדעתכם, תנו אותה בהסכם, תסדירו את העניין, תגמרו את זה ברישום ברשם המקרקעין, תעבירו את הדירה על שם הילדים כמתנה. אם זה התנאי, אז הסכם שכירות על שקל בשנה. שקל בשנה. אולי תדבר עם בעלי הבית שלי, גם הסכם שכירות על שקל בשנה? בעלי הבית שלכם זה בגוש הגדול, לא? בגוש הגדול. זה משהו בעייתי אחר. לא קוראים דברים כאלה. לא קוראים דברים כאלה. זהו, שאנחנו רואים שהורים כן יכולים להיות צדדים בהסכם ממון. בין בני זוג, טרם הנישואים. ניתן לאשר את ההסכם הזה כמובן בבית דין רבני או בבית משפט למשפחה. ואם יש מצב שהורים רוצים לתת דירה לילדה שלהם, כשהיא נישאת, אבל הם רוצים באמת מתוך הנחה שיש סבירות גבוהה שיהיו גירושים, לשמור את הדירה אצלה, יש להם אפשרות כזאת? יש להם אפשרות כזאת, יערכו הסכם ממון. זה הסכם ממון רגיל. הסכם ממון בין בני הזוג, שיאושר בבית משפט או בבית דין רבני. זאת אומרת, אתה תחיה בדירה כל עוד אתה בעלה, כשאתה לא זה, אתה תלך, ובדירה הזאת שאנחנו נותנים היא של הבת שלנו. חד משמעית, כן. אוקיי. טוב, בסדר גמור. אני
לא מאחלת לכולם את הסיפור הזה. רצית להגיד עוד משהו? אני רואה כן, אתכם פתוח. כן, רציתי לומר לך שהיות והוא הציע לך להגיע איתו ב-23 לינואר, מה אתה מציע לי? דירה בשקל לשנה? לא, אני רוצה לומר לך שנחרט כאן הסכם, זו התחייבות פומבית בטלוויזיה. אבל אין הסכם, זה לא כתוב. זה כבר לעם ועולם, זו התחייבות, זאת הצהרה. הוא הצהיר כאן... אבל הוא לא אמר שזה על חשבונו. או שלהבין לא, הוא נופל פה למקום מעניין. רגע, תן לו להגיד, העורך דין עכשיו מדבר. אני איתו. אני רוצה לומר שהוא הזכיר את זה כמה פעמים, שאמא תבוא איתי. הוא אמר את זה. משתמע מתוך דבריו שאני לא צריכה לשלם עבור הנסיעה? אביגיל, היה מדריך שאמר, עשה חידון באוטובוס. אני מעריך שהוא ג'נטלמן. עשה חידון לגמרי, עשה חידון באוטובוס ואמר, הזוכה יקבל טיסה הלוך ושוב. והזוכה אמר, אני זכיתי, איפה הטיסה? המדריך אמר לו, אני צחקתי. חזרו לארץ, מצאו עורך דין נחמד, אמר, בוא לבית משפט. חברת הטיולים, במקרה הזה רימון טיולים, הייתה צריכה לתת לנוסע כרטיס הלוך ושוב. טוב, זה, אנחנו צריכים הפשרה הייתה שזה היה לאילת. אוקיי. יש רגעים שהמקצוע שלכם הופך להיות לא חינני, כמו זה, תסכים איתי. זה קנטרנות. הבטחות צריך לקיים. נכון. אוקיי, אז אל תבטיחו שום דבר. אני מבטיחה לכם שאני אומרת לכם תודה. ולכם